אני מציעה שנוריד מהשולחן את ההמתנה לשאלה מה טראמפ יניח על השולחן. זה חשוב, אבל יותר חשוב מה אנחנו רוצים. ובעוד אנחנו עסוקים בהמתנה למה יגידו האמריקאים, אנחנו מפספסים את הוויכוח העיקרי שיש בבית הזה, בכנסת, בין שתי דרכים שונות. מה שלנו יש להציג ומה שלממשלה יש להציג. ובואו ניקח בחשבון, אני מאוד שמחה על מערכת היחסים הטובה שיש לראש ממשלת ישראל עם נשיא אמריקאי, כל ראש ממשלה וכל נשיא, אבל בואו נאמר את האמת, אם טראמפ יבוא למדינת ישראל, יחתום על נייר ריק, למטה, ויגיד תכתבו מה שאתם רוצים, נתניהו יכתוב דבר אחד, שזה כנראה יהיה אל תעשה כלום, ואנחנו נכתוב משהו אחר. ואנחנו רוצים לשכנע אתכם היום, חיליק יזם ואבי דיבר, אנחנו רוצים לשכנע אתכם היום, בעצם בתוכנית שלנו, בדרך שלנו, אני יוצאת מתוך הנחה שכאן נמצאים כבר המשוכנעים, אבל עם זה אנחנו צריכים ללכת לציבור, בלי לגמגם, בלי להתבלבל, ולבוא ולומר, זו הדרך שלנו, זו דרכנו. עכשיו בואו גם נראה מה קורה לנו כאן. שלום הפכה להיות מילה גסה בבחירות הקודמות. דמוקרטיה הולכת להיות מילה גסה בבחירות הבאות. וזה לא קורה במקרה, זה קשור אחד לשני. אנחנו הרי רוצים שלום כדי לשמור את מדינת ישראל, מדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית. ולכן הסיפור שלנו הוא לא מה יהיה לפלסטינים, אלא איך אנחנו שומרים על ישראל יהודית ודמוקרטית, זהו איזה לאומי שלנו. כדי לשמור על ישראל יהודית ודמוקרטית, אנחנו צריכים רוב יהודי, אנחנו רוצים לעצור בתחנה שבה אנחנו נפרדים מאותם מיליונים של פלסטינים. לממשלה הזאת, הווי שלה זה ארץ ישראל השלמה. והם יודעים שאם נספח את השטחים, יהיה כאן מצב של מדינה דו-לאומית, אנחנו עלולים להגיע למצב של רוב ערבי, אז יש להם תחנה אחרת לגמרי. ובתחנה שלהם יש גם היפרדות מהדמוקרטיה. ולכן חוק הלאום לא יכלול את המילה דמוקרטית ולא יכלול את המילה שוויון, וכל החקיקה שאנחנו רואים כאן היום זה חלק ממהלכים שנועדו בכלל לקחת אותנו לכיוון אחר עד לנקודת האל-חזור. עד שכל הדיבורים שלנו, אם אפשר או אי אפשר להגיע להסכם, כבר לא יעסקו בשאלה מי נמצא בצד השני, אלא בכלל האם זה ניתן לביצוע. ולשם הם לוקחים המתנחלים את הממשלה הזו. כולל בכל חקיקה שהייתה על שולחן הכנסת במהלך כל השבוע הזה. עכשיו, אם אנחנו מסכימים, כולנו כאן בחדר, על הכיוון הזה, על הווייז הזה, על מה אנחנו רוצים להציג, ואני אכנס יותר לפרטים, רק בואו תעשו לי תודה אחת. יכולים להיות בינינו ויכוחים שהם מתחת לדבר הזה. אם לעשות ככה או לא ככה, כן מתיווך, לא ישיר, כן ישיר, איפה יעבור הגבול, איפה לא, מה עדיף קודם, מה אחר כך, הוויכוחים האלה מיותרים לגמרי. את הפיתורים האלה, את הוויכוחים האלה נפתור כשנהיה בשלטון. אבל בואו נציג לציבור, הם בינתיים מפרקים אותנו. יש כאן נציגות של שני ארגונים, יש עוד ארגונים שעוסקים בזה בחוץ. ויש להם דעה אחרת, לא במהות. בסעיף 10 יש להם איזושהי עמדה אחרת. למה? בואו נעבוד כולנו ביחד למען המטרה הזאת שמשותפת בינינו. עכשיו, קודם כל, אני חושבת שאנחנו גם יכולים כולנו להסכים שהסכם עדיף. ואם מישהו שואל למה, זה מאוד ברור. קודם כל, הסכם צריך לסיים סכסוך. הסכם חייב להיות מבוסס על העיקרון של שתי מדינות לשני עמים, לא כי זה החזון שלנו, החזון שלנו מדינה יהודית ודמוקרטית, אלא כי כל מדינה נותנת פתרון לאומי לעם אחר. יש כאן סכסוך לאומי בין שני עמים, שניים אוחזים בתלית, התלית הזאת זאת ארץ ישראל, לחלוק. כשכל מדינה יינתן לה ביטוי לאומי לעם אחר. ומדינת ישראל היא בוודאי מדינת העם היהודי. אבל פי ערכיה, גם היהודים וגם הדמוקרטים, יש בה שוויון לכולם. אבל רק זה בעיניי יכול לסיים את הסכסוך, אם מישהו יכול להמציא פטנט אחר מחוץ לקופסה, שמשאיר אותנו מדינה יהודית, דמוקרטית, בטוחה בארץ ישראל, אני בעד מראש נותן כלפיהם נייר לחתום עליו. זה הפתרון שאני מכירה. העיקרון הזה הוא עיקרון מאוד חשוב, כי יש שחיקה. הזמן שעובר הוא לא טוב לנו. אני רק לפני שבוע ביקש ממני השגריר בלונדון שאני אכתוב מכתב או מאמר שיפורסם בגארדיאן שמסביר למפלגת הלייבור הבריטית, שותפים שלכם, שבעצם מי שתומך בשתי מדינות לשני עמים לא יכול לתמוך בזכות השיבה.
הם בכלל לא מבינים מה הבעיה שלנו עם עזה, הם רק רוצים לחזור לבתים שלהם במדינת ישראל. זאת אומרת, יש כאן תהליך שבו אנשים בכלל כבר לא מבינים את הקונספט, ומטבע הדברים תומכים באנדרדוג של האזור, שזה בדרך כלל הפלסטינים. אנחנו מסתכלים על האזור, אנחנו אומרים, וואו, יש כאן דוד וגוליאת, אנחנו גוליאת, כל האזור, מדינה קטנה מוקפת אויבים. לצערי, מי שמסתכל ככה מבחוץ, לעתים רואה את הסיפור הזה כסיפור אפור. עכשיו, ברור שהסכם יביא לתמיכה בינלאומית, זה יהיה חלק מהחלטות מועצת ביטחון, זה יכלול מדינה מפורזת, והפלסטינים כבר הסכימו למדינה מפורזת, במסר המסתן איתם, זה יכלול את גושי ההתיישבות כחלק ממדינת ישראל, וכל העולם, גם המדינות הערביות וגם הפלסטינים מבינים שיצטרכו לעשות התאמות לקווי 67 לפי הגושים, זה לא שסיכמנו כבר כמה אחוז זה יהיה, אבל זה ברור להם שאי אפשר להחזיר את גלגלי ההיסטוריה אחורה. עכשיו, אם אני דווקא רוצה ללכת לעניין שלי, אני חוויתי חוויה מאוד קשה באפריל 2014, כשהאמריקאים הכינו נייר שאמור היה להיות הבסיס להמשך המסע ומתן. אני כאן חושבת ומסכימה דווקא עם אבי במובן הזה, שהתיווך האמריקאי הזה פספס כנראה איפה נמצאים כל אחד מהצדדים. נתניהו דרך אגב הסכים שאף אחד לא יתבלבל, למסע ומתן על גבולות 67, לא. מה שהוא אומר פה, מה שהוא אמר שם, היה שונה לגמרי. ולא ניתנה תשובה מאת הפלסטינים, אני בדקתי גם למה, נסעתי, אני תמיד מאמינה במפגש עם הצד השני, נסעתי להיפגש עם אבו מאזן, כמה חודשים אחרי זה נתניהו פיטר אותי מהממשלה, כי נפגשתי עם אבו מאזן. והסיפור היה באמת גם חוסר העברת מידע נכון, אבל אני לא רוצה להקל בזה, תראו. אני לא רוצה להקל בזה במובן הזה שבאמת בנקודות ההכרעה לא הייתה את נקודת ההסכמה. לא לפני. ולא עכשיו. אבל אני לא מאלה שמכריזה, אין ומה יהיה. אני אומר דבר פשוט. זה לא משנה לי כרגע. הייתי רוצה שיהיה פרטנר שנכון לקבל את ההכרעות ההיסטריות המתבקשות, והסכם מבוסס על ויתורים משני הצדדים, לא רק מצד אחד. אבל אני לא מוכנה לתת לצד השני, לממשלה, לנצל את העובדה שאין הסכם ושיש אווירת את פרטנר, והם גם מיד ישימו על אבו מאזן את כל הרעות החולות שבעולם, כדי לקדם את התהליך שהם רוצים לקדם. ואני מאמינה שאנחנו צריכים לא לעסוק בשאלה אם יש או אין פרטנר, אלא מה אנחנו רוצים. והאסטרטגיה שלנו, אסטרטגיה דואלית, יש באזור מתונים ויש קיצונים, יש את גורמי האסלאם הקיצוני, יש את המתונים יותר, את המדינות הערביות, המדינות הערביות מפחדות מאיראן, החלוקה הזאת קיימת בתוך הרשות הפלסטינית, חמאס מייצג סכסוך דתי, אין איתו תקווה לשלום, לא רק טרור. והרשות הפלסטינית מייצגת סכסוך לאומי, אז בואו נדע איך עובדים עם שני הדברים האלה. ואם יש דבר שברור לנו גם אחרי מה שקורה בעזה, ואני מקווה שברור לציבור, אין מצב שבו יש מישהו, אולי שלך בממשלה הזאת, שחושב צריך לכבוש את עזה מחדש, אז הם יכולים להגיד ההתנתקות, יש להם מסתנות, תכבשו, תיתו מחדש את גוש קטיף. אף אחד מהם לא יעשה את זה. כי כולם יודעים שזה יהיה דבר איוולת לעשות, שזה רע למדינת ישראל, שאנחנו לא רוצים את 2 מיליון פלסטינים על הראש שלנו, כולל גויות, כולל 1,001 דברים, ואנחנו גם לא רוצים להסתובב שם בתוך כל המקומות האלה, ולא לשלוח לשם, בטח לא אזרחים וגם לא את חיילי צה"ל. ועוד דבר אחד מובן היום, ואנחנו צריכים לנצל את זה. רק צבאי לא עובד. הנה, ממשלת ימין, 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 אמא של הימין. נו. רק צבאי זה הרתעה, היא חשובה, אבל היא לא מחזיקה מעמד לאורך זמן. שינוי מציאות נעשה באמצעים שהם גם מדיניים. וכשאני מדברת על אמצעים מדיניים, זה אומר שיש לנו ברית צבאית שאנחנו יכולים לעשות אותה היום עם מדינות ערב המתונות נגד איראן, והמשוגעים האחרים באזור. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לנהל תהליך מדיני. עם הפלסטינים כדי לסיים את הסכסוך, שזה אירוע מספר אחד, כי בלי זה הם לא יהיו מוכנות ליצור איתנו ברית גלויה ועצמאית. וכשאני מסתכלת קצת יותר למטה, הברית הזאת והמהלך המדיני הוא לא עם חמאס, אלא נגד חמאס. ובסיום מבצע צוק איתן הנחתי על השולחן תוכנית שכללה את כל העולם, כולל העולם הערבי, ארצות הברית בוודאי, מועצת הביטחון חיכתה, פירוז כיעד, לגיטימיות של ישראל לפעול צבאית נגד חמאס והומניטרי
כן. דרך חמאס, לא. והיא כללה עוד משפט שבגללו נתניהו סרב להצעה. התחלת מסע ומתן ישיר בין ישראל לבין הפלסטינים, לא חמאס, אבו מאזן. ונתניהו סרב, זאת אומרת, צריך המחשבה שימין מספק ביטחון, זה לא נכון. מי שמספק ביטחון זה מי שיודע לעשות גם וגם. ועוד משפט אחרון. ההתנחלויות אינן מספקות ביטחון למדינת ישראל. הם חלק מחזון שנועד למנוע מאיתנו הסדר בעתיד. לכן הם שם. הם שם מתוך מחשבה של ארץ ישראל השלמה, וניקה, זאת אומרת, אם מדברים על שמאל וימין, זה בכלל משעשע אותי, כי אלה שמוכרים לי איזה מין אווירה של יהודים וערבים יחיו ביחד ביהודה ושומרון, ההתנחלויות והכפרים ליד, זה נשמע הכי שמאל שיכול להיות. אנחנו רוצים להתגרש מהם, לא להתחתן איתם. משום מה, הימין כופה עלינו חתונה עם הפלסטינים. אנחנו לא רוצים את זה. ולכן, גם אם אין פרטנר, אנחנו צריכים לעשות שני דברים. א', להתקדם בכל מה שאנחנו יכולים, להוריד מהשולחן את התפיסה שמה שאנחנו עושים זה מה אנחנו נותנים. אינטרס שלנו זה חיים הומניטריים טובים בעזה. זה לא מה אנחנו נותנים להם, זה מה אנחנו מקבלים. מצב כלכלי טוב ביהודה ושומרון לפלסטינים, זה לא מה אנחנו נותנים להם, זה מה אנחנו מקבלים. גבול, רבותיי! דבר ראשון בביטחון של מדינה, אנחנו מדינה בלי גבול. אז בואו נתחיל לסרטט אותו. עדיף בהסכמה, נכון. אין הסכמה, התחלנו לעשות את הגדר. הגדר מתחילה את תהליך החלוקה. התנגד לה הימין אז, וגם היום הם מסרבים להשלים אותה. נודיע שתמיד תמיד אנחנו צריכים לשמור את הדרך למסע ומתן ולשלום פתוחה. ואנחנו גם נודיע, חוזרים למסע ומתן, כול הגדר וכול אפשר להזיז. אבל אנחנו מתחילים לחיות מציאות שהיא מציאות של היפרדות, מציאות של עוד לא שתי מדינות, כי עדיין הביטחון אנחנו נצטרך להשאיר את הצבא, אבל מתחילים להיפרד, לסמן את הדבר הזה בשטח, ולמנוע, ובזה אני אסיים, מהממשלה הזאת, או בעצם מהבית היהודי, או בעצם מסמוטריץ' והנגן המתנחלים, לשים לנו במפרים בדרך. והבמפרים האלה זה עוד התנחלות מבודדת, שרק דורשת כוחות צבאים שישמרו עליה, שרק פוגעת בלגיטימיות של מדינת ישראל, שרק משמשת את ה-BDS, ואני יודעת לשכנע כל גורם בעולם, וכך עשיתי, שלמדינת ישראל יש זכות להגן על עצמה על ידי צבא. אני לא מסוגלת להסביר התנחלויות. זה נתפס כמו עוד אירוע קולוניאליסטי, ואני לא מדברת על גושי ההתיישבות שהם חלק מההיסטוריה שלנו, קרובים מאוד לקו הגבול, ולוקחים ממילא רק אחוז בודד מהשטח. ולכן לסיום, הדבר שהכי חשוב לומר כאן, אם אנחנו מסכימים על העיקרון בינינו לבין עצמנו, אנחנו לא ממש לא צריכים להתווכח על מה שנמצא מתחת לו, אנחנו צריכים להבין שמה שאנחנו מציעים חייבים להציג את זה כאינטרס ישראלי ולא כטובה לפלסטינים, כי זאת גם האמת. והדבר האחרון, אין סטטוס קוו. הזמן שעובר, ההתקשקשות אם יש או אין פרטנר, ומה יהיה, וכן, ומחכים לטראמפ ומחכים לגודו. בזמן שעובר, אנחנו יושבים והם עושים, והם מעבירים עוד חוק, ויכשירו עוד התנחלות לא חוקית, ויובילו אותנו לנקודת העל חזור. ועם זה, רבותיי, אנחנו חייבים להגיע לבחירות ולנצח אותן. תודה.